שתי תוצאות תיקו ו7 הפסדים. זה מאזנה של פתח תקווה בפלייאוף, והיא לא רוצה להיות הקבוצה הראשונה בהיסטוריה שמסיימת פלייאוף עליון ללא ניצחון. מכבי תל אביב הגיעה לשלמה ביטוח כדי לסיים במצב רוח טוב את אחת העונות הפחות מוצלחות שלה בליגת ווינר. המאזן שלה מול פתח תקווה הופך אותה לפייבוריטית ברורה לניצחון. מכבי תל אביב כבר יוצאת מאזור הצל לאזור השמש. שם מחכה לעמית משיח, השופט מפריע, ועמית משיח עם העצירה הראשונה הערב, והוא זוכה לתשואות הקהל. התקפת מעבר טובה מאוד של מכבי תל אביב. כדור קרן. והקרן הזאת הופכת לשער לזכות מכבי תל אביב. זהו רז שלמה. כן. רז שלמה נוגח, ודקה אחרי שהחמנו לעמית משיח הוא נאלץ להוציא את הכדור מהרשת, אבל זה לא רק הוא, כל שחקני ההגנה שלו קפאו במקומם ואפשרו לכדור הזה להגיע לכובש. עכשיו שאגה גדולה של הקהל וגם חלק מהשחקנים שבאים אל השופט, קוראים לו למסך. ממש על קצות האצבעות, והרגל שלו למעשה פוגעת ברגל של שחקן ההגנה של מכבי תל אביב, אבל יש פה החלטה. פנדל. יונתן כהן על נקודת ה-11 כדי לבעוט עוד פנדל מוצלח ולהביא את הפועל פתח תקווה לשוויון. יונתן כהן כיוון שוויון אחד. ויונתן כהן מבקש לא כל כך לשמוח. בכל זאת מדובר בשער נגד מכבי תל אביב. שער שלישי של יונתן כהן בחמשת המחזורים האחרונים. והנה מכבי תל אביב שוב מתקרבת. והפעם אין פרגונים, יש בעיטה של אנדרדה. וזה הולך החוצה. יש נגיעה של השוער. הנה בא כדור הקרן של מכבי תל אביב, ונגיחה מסוכנת אל המשקוף. מכבי תל אביב קרובה כאן ל-2-1. זה היה מהלך טוב. שאלה אם שביט מזל ימשיך את המהלך הזה בעוד מהלך טוב. יונתן כהן מנסה מרחוק לבחון את משפטי, ומשפטי עומד במבחן. בעיטות מכבי מצטיינת היום. ראינו קודם 9 ניסיונות לעבר השער. ממי יבוא הניסיון העשירי? הנה הוא בא, וגם זה הולך החוצה. התקווה מתקדמת יפה בהתקפה הזאת. פליי שעבר לצד שמאל מוצא את הכדור. הבעיטה של כהן. איזו הזדמנות נהדרת לילד הזה, אבל הוא מוצא את משפטי מוכן. בן 17 נועם כהן, הזדמנות לקנות את עולמו מול מכבי תל אביב. נועם כהן עובר, אין כאן עבירה, כדור רוחב וכמעט שער. איזו הזדמנות, השנייה בתוך 3 דקות להפועל פתח תקווה. יונתן כהן והפועל פתח תקווה פעמיים קרובה ליתרון. בואו נראה מה מכבי תל אביב עושה עכשיו. יש לה יתרון ויש לה שער. כן! דור פרץ עושה את זה. שער מספר 19 שלו, והוא בלעדית מלך השערים של עונת 25-26. למה הוא חיכה לרגע הזה? לא הרגשנו אותו הרבה, אבל זה בחור שעובד, כל הזמן עובד, כל הזמן מייצר מצבים, כל הזמן מצטרף בחוכמה, וגם הפעם הוא עושה את זה בצורה יוצאת מן הכלל, ומסיים את זה בצורה עוד יותר יפה. זה כדור טוב, הנה ההזדמנות של דיארה, ודיארה! 2-2!
שקם מהספסל, יורד פנימה, נפלא, כדי לאזן את התוצאה שוב. ביארה שכבש העונה שער אחד, שער ניצחון נגד מכבי חיפה, כובש כרגע את שער השוויון מול מכבי תל אביב. יופי של שער והפועל פתח תקווה, אולי בתיקו שלישי ברצף. כל שחקני השדה של מכבי תל אביב משתתפים בלחץ על כל שחקני השדה של פתח תקווה. בתום מהלך יפה, כדור פחות טוב של מנור. במשחק הזה, ביארה לא מגיע, וואו! איזה כדור מסוכן של באיה. אבל השוער של מכבי תל אביב עומד שם ומרחיק לקרן. אבל באיה עשה פעולה טובה, הוא לא חשב הרבה, הוא היה ספונטני. אדמון בקרוב, דוד המחכה בצד השני של הרחבה, והכדור נפלם, ובסופו של דבר עוד החמצה של מכבי תל אביב, הפעם של עידו שחר. עידו שחר מקבל פה ממש מתנה. העונה הסתיימה. 2-2 בין הפועל פתח תקווה למכבי תל אביב. הפועל פתח תקווה לא הצליחה להשיג את הניצחון הראשון שלה בפלייאוף, על מאוד מרוצה מכך שהיא לא הפסידה. מכבי תל אביב מתכונן עכשיו לגמר הגביע.